שוטרים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. עכשיו לבשורות טובות לעולם התרבות, שרי הבריאות והתרבות יולי אדלשטיין וחילי טרופר סיכמו אמש על מתווה להחזרת עולם התרבות לפעילות החל ב-14 ביוני. יונתן ריגר כתבנו מוסר שהמפגש מוסכם, טוען את ההצעה שהגישו מובילי give us more.